טוב, זה הקטע הדרומי ביותר, שמפרצת את הדרך לאורך גבול ישראל-מצרים. ברקע ים סוף מפרץ אילת, הפטמה התקיעה הפכות. אם מישהו רואה שם את האנטנה ואת הכתם של הירק, זה טאבה. מלון אביה סולסטה או הילטון טאבה, כל אחד שהוא זוכר אותו. ופה גם כן נפרצה דרך אל עבר אבן גבול 89, 90. 89 ו-88. הדרך הזאת לא הייתה קיימת עד לפני חודשיים, עדיין בעבודות. אומרים לי פה שבעיקרון כל הדרכים שנפרצות, פורצים כאן, אמורים להיות סלולות, בחלקן פתוחות למטיילים. נוף מרהיב. אני לא רואה את הדרך, זה בסדר. אני אמור קצת שותק. טוב שלא באת כאן שהדרך הייתה חצי מהרוחב הזה. עכשיו אתה יכול להראות את טאבה.